Allez, à toute madame. Donio. מור, מה נראה לך, דוניו עדיין מנסה להעמיס בטירה, או שהוא כבר תפס ותק אחרי הגולי? הוא עדיין. הופה, מיום ראשון, לימודים בכיתות ז' עד י', מסעדות וגני אירועים יפתחו. יום ראשון, תקשיבו טוב, אנחנו הולכים, פותחים שולחן במסעדת שיפודי. יש את הדרבי בחמש ורבע, אפשר אחרי הדרבי? איזה דרבי? אתה יודע איך התחלואה הולכת לעלות אחרי הדבר הזה? זה בדיוק לפני פסח, הם יודעים. אתלטיקו ריאל, יום ראשון חמש ורבע. שלח איזה נסע. תחלואת האלה, לא, מה אתם אומרים? ברור, אבל מה אתה חושב? הוא עושה את זה בגלל הבחירות, מה? לא, אנשים מאמינים אבל לכל הדברים האלה, לפתוח, לסגור, לפתוח, לסגור. אתה מאמין, אתה מצביע ליכוד. אני אולי מצביע בנט, אחי. אני אמרתי בצינות כמובן. מדהים אני. איף, בונה, אתה אף פעם לא יודע לתת את זה רז, אף פעם. עשיתי, מה אני יכול לעשות עוד לעשות? משהו בכיוונים שלך לא טוב. רגיוני, אחי, אתה אף פעם לא מעביר את הכדורים האלה. מה, אולי משהו בכיוון שלו לא טוב? אתה לוחץ על הגלגלת, אתה מכוון? ברור. הרוץ. תרשי מור, אני מה זה גאה בנו על המשחק האחרון? כן, זה באמת היה משחק קשה. Oh, he's really opened them up here. Defense of Brazilians to shut them down. מור, בוא ננסה עכשיו, אני אבקש את הכדור, אני אמשוך את השחקן, תקבל ותעשה דאבל. בוא ננסה לראות איך זה עובד, זה ראה לי אהב אותו. Good tackle, it'll be a throw. King. G. That is a very fine challenge in difficult circumstances. And he did well to cut it out. Beautifully disguised ball. And a touch of finesse. And still danger here. מה זה? אבל הבאתי לך את הפס הזה, כאילו, גם אם אתה קיבלת אותו, אתה רואה שאני עושה לך עקיפה? לא ראיתי. ניסיתי להקפיץ. כי ראיתי שלא יכלתי לעשות משהו יותר טוב מזה. עשו טבעת כבר. כן, אתה צודק. איך שם מחמיץ, לא יודע, אבל יש את זה בפקמה. אבל מה, לא למסגרת אז? זה מסריח אתה? מה אני אעשה? אני עשיתי לה פגע בחורה, מה אני אעשה? מה, אני צוחק. יופי, עכשיו טוב. מה זה, דרה איקס סבירות. אז לא מפוקס בפוקוס. Retaining possession proving difficult. Well, nicely cut out. This looks threatening. What's it? And he read it well. רז, מה אתה עושה שם? אני מחפה על מאור, אני רואה מאור שם קדימה, אני רואה אחורה. מה הוא היה שם? הפס לא היה טוב או מה? השתגע המשחק? כאילו באמצע ברח לך שמאלה, לא יודע למה. מה הוא סכל? אה, קרה את זה. איזה... התקפית בחצי קלאץ'. אנחנו נזיין אותו את העיני הזה. לא, התקפית בינתיים, נראה שהוא חצי קלאץ'. כן. נו. הוא יקבל אימפקט.
אני הייתי מבקש, מי ביקש? אבי. לא מתאים, זה פופאי. מה זה? זה מרחק מאוד גדול, הוא לא יכול לתת לך משולה שם. It's opening up for them. Can he give them the advantage? Oh, right in the nick of time. Yes. No. Oh, no, no, תמשיך. טוב. Looking confident with the ball at his feet. Sufficient accuracy with the header. Yeah, he got there as well. It was all about could he get it on target, but when you see how far he missed. אתה רואה זה? אני כל כדור מעביר שם. משהו בכיוון שלך, לא... לא טוב, אתה צריך לשים לובריקה. לובריקנט? לובריקנט הוא אתה צריך לשים. תן לך. אתם לא משתמשים בלובריקנט אתם? לא, מה אני, זקן? מה זה קשור לזקן? יש לי אבל... לא יודע איפה משתמשים. אה, כן, בגלל זה. גם מזל לא הולך לך טוב, הנה בדיוק אותו דבר. אבל אתה משווה את המצב שזה היה למצב שאתה היית? לחצתי, מה אני אעשה? But look at those stats, Derek. The host dominating possession over the last 15 minutes. If they keep this pressure on, you feel a goal will come. Keep calm, no panic. Just a little bit more quality in front of the goal. מה זה? וואו. מה זה? אז היום חלש? מה אתה רוצה? כולם אומרים, רק ניצחנו. לא אכפת לי, אני רוצה מצוינות. אין פה. הנה, פופאי, זה מי שיהיה פגליץ'. תן לי, אביאל, אתה רק הורס לי, באמא שלי. אני הייתי יותר פנוי. אביאל מניאק. לא מכיר אותו? לא לתת לי, לא לתת לי. למה? מה? מה עשית? אתה הגעת לכדור אבל. שמע אחי, איזה אתה פופאי? אבי לא מרוכז, אבי לא מרוכז. זה מהר התחיל? טוב, הם שתיים. מה אמרת? זה התחיל מהר, הם שתיים. כן, זה משחק שאנחנו יכולים לנצח אותו. מה זה? מי ביקש? מה קורה פה? איזה יופי. מדהים אחי, זאת טובה. יופי רב אחי, ממש יפה. זה קטע אצלנו, אנחנו הרבה פעמים נתקעים ואז נותנים פתאום גולים בצרורות, כאילו נפתח. החצית שנייה, זה שלנו. מקום מכבי חיפה של שנה שעברה, מחצית ראשונה אין מה לדבר איתו. מה אתה אומר אבל על הסיומת של הקושי היום? חצית שנייה זה כבר, אתה יודע, חופשי. כן, משהו תקוע שם מאחורה. מחצית ראשונה מנסים בלי לובריקט, לא עובד. מחצית שנייה שמים קצת. זה מה הסיפור. מה זה השתגע? צריך לשים קצת לובריקנט, קצת, לא הרבה. קורט, קורט. חופן לובריקנט. לא, חופן זה הרבה. כן, חופן זה הרבה. הרי צריך עברית, לשון, הלכת לשם, עליה קוראים לה. אורי ג'אק. הנה, גול שלנו. מה זה, למה שעוד יצא? So a level contest, 1-1. Might be able to set up the chance. Gives it a go. יצאת פופאי? מה היית רוצה שאני אעשה? אתה תליג לי ביטה, מה? כן, נסה לעשות משהו, זה הקיר.
לא, לא נכון, לא, לא זיהיתי באותו רגע, פתאום הוא... ג'י. Another successful intervention, winning the ball back. כל פעם הוא עם הערמות של אותם. הוא תכניס! אני אעשה. בוא, דוניו, בוא. A chance to whip it in. Well, time just challenged magnificently. No more. And 30 minutes left for play in this match. And still looking for space. Wow, courageous wow, wow, goalkeeping, wow, but he's got the ball. Wow, well, you have to be brave, don't you? Diving at the feet of a player like that. Good goalkeeping. Nickel. He read it well defensively. מה, עושים עוד קצת לובריקט? רז, משהו מקולקן וקולקול. Well, he saw the whites of the keeper's eyes and the whites of his outstretched gloves. Great goalkeeping. Well, he's denied his חברים, אנחנו לא מתחילים את זה, אנחנו הכי רואים בארץ. Well, they're going for the short one. What can he do from here? Excellent block. Nope. Oh, lovely incisive pass. Massive. And as a defender, you really have to concentrate to the maximum to bar the door, as he did then. Right there. They've lost it. And attempting the through ball. He might be able to carve something out. ענק בטעת. הרמסתי שם למישהו. לא ראיתי, וואו, תראה איזה יופי. מה זה? חדש. ענק. Well, we've got a better angle of it here. He was aiming pretty high. Goalkeeper, no chance when you go that high in the net. What a big moment in the dying efforts. Will it prove decisive here? Beautifully timed. אבל חלוט, חלוט. רואי קיאט. עייף, עייף קצת, אז מגישים. לא. Just couldn't get it through. And a throw in it's going to be. He has time to play it over. Looks promising this. Well, that is a defender's job to come to the rescue. A good looking move. And it's a matter of what occurs in the final 15 minutes. Well, the attack finally comes to nothing, and the keeper has it. As you can see, the visitors haven't had too much of the ball, but they won't mind. They're winning this game. And why? Because their counter-attack is absolutely fantastic. Nickel. On attacking possibilities. And there to intervene. Oh. Well, they've won possession back. What can they do from here? Great opportunity! And the referee has pointed to the spot at a crucial phase in the proceedings. Oh, יש לי תחושה מחמיץ, לא יודע. יש, פתחנו. וואו, איזה כדור, נתתי לך שם מדהים, ראית התנועה שם? כן, אז אני שמתי ישר אל אחד, אל שתיים, סליחה. נפל. אנחנו קטלנים, באמת שאנחנו רוצים, אנחנו פשוט נותנים מלא. אני לא זוכר בסך שאתה לא פחות משלוש גול. מדהים, באמת, זה טירוף פוטנציאל. איך הבמה הכי גבוהה של הפוקו, אני לא מסתכל. Whoa. Might be able to set up the chance. And nicely struck. Well, only just wide of the post. איזה לחץ, איזה לחץ. לא מפסיקים לרוץ. Well,
King. There's a slide rule pass. Doch, doch, just couldn't capitalize there. This might be ideal for the counter. Ati patera, ati patekare sniva. Ini ish khakshaw et batata. Beautifully disguised ball. זה הכל מתחיל מלחימה בלתי מתפשרת. אחד, שתיים, שלוש. אני אחד ומוש. שמור אותו, לגמור אותו. טוב. על הפטטה עד הסוף. כן, האמת, נתקעתי, אבל רציתי לפרגן לרד, החלתי להפסיק. עוד אחד, אנחנו בכושר סין. אביר חרמן.